עדן דדון נפצעה קשה בפיגוע בקו 12 בירושלים באפריל בשנה שעברה. עדן הייתה מאושפזת במצב קשה תוך שהיא מורדמת ומונשמת. במהלך השנה האחרונה עברה עדן טיפולים רבים וצלחה את השיקום. היא החליטה לחגוג את החלמתה בסעודת הודיה יחד עם בני משפחתה וכל האנשים שליוו אותה מיומה הראשון בבית החולים. שלום לעדן דדון ולאמה רחלי דדון. שלום, מה שלומך? בסדר גמור, רחלי, אולי נתחיל איתך. אני מניחה שלא צריך סעודות הודיה כדי להודות בכל יום שהבת שלך חזרה אלייך וניצלה. ממש. אתם מתארת את זה בדיוק. זה אפשר לתאר במילים. זה משהו שכל יום שעובר זה פשוט חלום. כן, ועדן, תספרי לי למה היה לך חשוב לארגן את סעודת ההודיה הזאת. למי באמת רצית לומר תודה? את האמת, לארגן מסיבת הודיה זה משהו שבעיקרון אמורים לעשות אחרי דבר כזה. למי רציתי להודות? לאמא בעיקר, לחברות שלי, למשפחה, למשפחה אחת, לארגון, שהם כל הזמן איתנו, שהם עוזרים לנו, למינדי, שהיא חלק ממשפחה אחת, ובעיקרון לכולם, לכל עם ישראל שתמיד מתפללים ועוזרים לי. וזהו, תודה להם שהם חושבים עליי. כן, אני מניחה שעוד עומד לפנייך תהליך שיקום ארוך ולא פשוט. כן, נכון, הייתי בשיקום באלין ועכשיו אני בשיקום בקופת חולים. יש לי הרבה מה לעשות, יש לי פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, כל הדברים האלה. עוד ארוך, דרך ארוכה. כן, את עוד מעכלת שהצלחת להינצל מפיגוע כל כך קשה, את היית באמת הפצועה הקשה ביותר. לא, את האמת אומרים לי, הייתי בפיגוע, אבל אני לא ממש מאמינה שהייתי שם. זה כמו חלום. זה סוג של, היית שם, אבל לא היית שם. זה קצת הזוי. אני לא מאמינה שיצאתי מזה כל כך. כן, אז נשלח לך באמת מכאן המשך איחולי החלמה מהירה, ותודה רבה לכן, עדן ורחלי, על הרעיון הזה. תודה רבה. גם כן, שוב, רציתי להודות קודם כל למשפחה אחת, למינדי, שלא עוזבת אותנו ולא עוזבים, וגם להדסה עין כרם שטיפלו בה, ובאמת נלחמו על החיים שלה, ולבית חולים אלין, ולעם ישראל, שגם התפללו ועזרו ודאגו, וברוך השם שזה אנחנו כאן. תודה רבה לכולם. כן. תודה רבה. הקדוש ברוך הוא. תודה. תודה רבה לכן. תודה לך. ביי. להתראות.